מה שונה בחלה בשבת מבימים אחרים? תענו לי. נשים, תענו לי. מה שונה בחלה בשבת מימים של חול? מה שונה החלה בשבת? יש לה קדושה. יש לה קדושה, יש לה בר שמולד, כנראה תנור אחר, כן. הלאה, מה שונה בחלה? נשים שפה, ברוך השם, מופות חלות. מה שונה בחלה בשבת מהבדיל מימים אחרים? מה שונה בחלה? אותו קמח, אותם המים. אותו, הטעם, השתבח שמו לעד. מה יש בטעם של חלה בשבת? בשבת. את כל יום, אמא שלך כל יום עושה חלות? לא הופעה בכלל. לא הופעה בכלל, השתבח. טוב שהיא לא פה. איזה סכסוך משפחתי זה יכול להיות. הלאה, קהל קדוש, נשים, מה שונה החלה בשבת מבימי חול? שמה? מי מקדש עליה? לא. מה, אנחנו ביום חול לא מברכים על החלה? מה, לא אומרים ביום חול המוציא לחם מן הארץ? מה, לא עושים נטילת ידיים בפני החלה? עושים? גם בשבת? מה שונה שבת מיום חול? מה שונה? שתי חלות. טוב, יפה. מחוסה הרב. מי אמר? אמרתי נשים כפרה עליך, אתה לא שיינקין כפרה עליך, אנחנו אמרנו נשים. אמרתי נשים כפרה עליך, אתה לקחת את הצד של הנשים, אתה אגר, טוב, אבל לא, יהודה, היה פה תשובה יפה וזה נכון. מה עושים בשבת עם החלה? שבת חלה מכסים אותה. אומר המהרש"א הקדוש, שהמשנה כותבת חלה, ודאי שכל אישה הופעה חלה בשבת. אבל ההבדל בין שבת ליום החול, שבשבת מכסים אותה. ולמה מכסים אותה? כדי שלא תתבייש. לא תתייבש ולא תתבייש, זה אותם אותיות. מפה אומרת הגמרא, מה אתה לומד? חלה שמכסים אותה, מכסים אותה כדי שלא תתבייש, ובטח שלא תתייבש. למה? כי יש מישהו שמברכים עליו לפניה, אז אסור לבייש אותה. אז מכסים אותה שלא תראה את הברכה של היין. ומצד שני, מכסים אותה שלא תתייבש. מפה המשנה לומדת שאישה שהיא לא מכוסה, היא מתביישת. אישה שהיא לא מכוסה, היא מבוישת. אישה שהיא לא מכוסה, היא מתייבשת. אישה שהיא לא מכוסה, היא לא מבורכת. אומרת הגמרא, כל מהות החלה, הטריות שלה, הקריספיות שלה, הטעימה שבה, המיוחדת שבה, שמכסים אותה. אישה, כל המהות שלה, כל ההדר שלה, כל העוז שלה, שמכסים אותה.